אנחנו רוצים לדבר על המוצר החדש שנקרא טאפיקס. חברת סטארט-אפ ישראלית טוענת שהיא פיתחה תרסיס אף שמגן בכמעט 100% מפני חדירת וירוסים, כולל קורונה, לגוף. הנה הדוקטור דליה מגידו, מנכ"לית חברת נאזוס פארמה, וזה תכשיר של קצת. בוקר טוב. זאת אומרת, זה לא שאתם מייצרים את זה באיזה מחסן וטוענים, זה תכשיר לגיטימי. חלילה. קודם כל זה מכשיר שאושר על ידי משרד הבריאות, ואושר לשימוש גם ברחבי אירופה. יש FDA? יש, עדיין, עובדים על זה. אבל באירופה כבר קיבלנו CE, ואנחנו מתחילים לשווק ממש בעוד כמה שבועות. אבל הסיפור בעצם מתחיל מזה שאנחנו חברת סטארט-אפ שקיימת כבר שנתיים-שלוש, ואנחנו פיתחנו טכנולוגיה של אבקה שיודעת לצפות את כל חלל האף, אבל בשביל להכניס תרופות למצבי חירום. למשל, הסיפור ששמענו הבוקר, יש מצבי חירום שילד, למשל, מקבל תגובה אלרגית וצריך לתת לו זריקה, אז אנחנו רוצים להחליף את הזריקה במתן דרך האף. עכשיו, בשביל זה צריך באמת לדעת לחסות את כל חלל האף, וזאת הטכנולוגיה שפיתחנו כבר כמה שנים. ועם פריצת הקורונה, שאלנו את עצמנו איך אנחנו יכולים לעזור, ואמרנו, אוקיי, אם אנחנו יודעים לצפות את כל חלל האף, אפשר גם לא לתת תרופה, אלא להגן מפני חדירה של חומרים שהם בלתי רצויים, ביניהם וירוסים. ובעצם זאת הטכנולוגיה. אנחנו משתמשים בחומר מאוד מיוחד, שהוא אבקה, כמו שאתה רואה בבקבוק, אבל ברגע שהוא נוגע בנוזל, הוא הופך להיות ג'ל. אז ברגע שהוא מגיע לרירית האף, הוא יותר שיעה... בואו, תראו שנייה, תראו שנייה. בואו, נעשה את זה על רקע כהה. ככה נגיד. איך זה קורה? תסתכלו שנייה. תכף אני אסביר. אוקיי. אני אשחרר מנה אחת, תסתכלו. טאפיקס. רגע. תעשה, אבל תסתיר את השם. לא משנה. רגע. טוב, לא רואים את זה, אני חושב. יוצא כזה ענן אבקה. צריך לה... עכשיו, ענן האבקה הזה, כאשר הוא נכנס לאף, וואו, את זה אל תכניס לאף. כאשר... נשים? כן, בעדינות. ותספר איך זה הופך לג'ל. זהו, מספיק. זה הכל. זהו? מרגיש ג'ל? מוגן? מוגן. עוד 50 שניות. רגע, אבל אנחנו יודעים שהקורונה לצורך העניין, ובכלל, זה לא רק דרך האף, זאת אומרת, זה מגן על חלל האף, אבל מה עם הפה נניח? אוקיי, זאת שאלה נהדרת. בהתחלה, אנחנו לא ידענו מאיפה הנגיף נכנס לגוף. במשך הזמן, אנחנו למדנו של הנגיף, הרי הוא נראה כמו כדור טניס ועליו כל מיני צ'ופצ'יקים. הצ'ופצ'יקים האלה זה המקום שדרכו הוא נכנס לתוך תאים בגוף. אבל בשביל זה, הוא צריך שיהיה קולטן בתוך התא. זה כמו מישהו שהולך עם מפתח ומחפש את הדלת. והדלת הזאת נמצאת בשכיחות הגבוהה ביותר בסדרי גודל, בשני סוגי תאים שיושבים באף. משם ואילך הריכוז של הדלתות האלה הולך ויורד בדרכי הנשימה. זאת אומרת, היום אנחנו... זאת אומרת, כל האנשים שולחים עם מסכה, אבל לא עם האף, הם פשוט ממש... ממש... בבזבזים כלום. כלום. שלהם ושלנו, אוקיי. האף זה המקום, זאת דלת הכניסה של הווירוס אל... אוקיי, בואי, יש לנו דקה וחצי, בואי נדבר על זה. זה כבר בבתי מרקחת? זה נמצא בבתי מרקחת. זה מוכח? כן. כמה זה עולה? 59 שקלים. לכמה זמן זה מספיק? זה מספיק בערך ל-200 פאפים, עכשיו תלוי כמה בן אדם נמצא בחיים. לא צריך כל הזמן, נכון? רק כשיוצאים למרחב הציבורי. רק כשיוצאים למקום צפוף, כן. אני רוצה לומר עוד משהו. במדינת ישראל, האישור שלנו הוא לחסימת וירוסים בכלל. באירופה אנחנו כבר כן מוכרים לקוביד, אנחנו את המחקר נתנו למשרד הבריאות, והם כמובן בוחנים אותו. אוקיי. עוד משהו חשוב לי בתור רופאה, זה לא במקום השיחה. זה לא במקום ריחוק חברתי, זה בטח לא במקום לשמור על היגיינה, זה מערכת הגנה נוספת. כי אנחנו רואים שההגנה שאנחנו מקבלים היום היא כנראה לא ממש מספיקה, אנחנו רוצים לחזק אותה. לדעתי עוד היום לא יהיה להשיג את המוצר. ואני רוצה להגיד שמבחינתנו זה התרומה שלנו לאפשרות לחזור לחיים קצת יותר נורמליים מאשר חיינו קודם. הלוואי. המוצר נקרא טאפיקס. ראיתי גם כבר פרסומות בטלוויזיה, נכון? נכון. בבתי המרקחת. יש ביקוש? יש ביקוש. אנשים לא אומרים, לא עובדים עליי פה? אני לא חושבת. אוקיי. יופי, תודה רבה. כיוון שכתוב על זה, עשו אישי ואינו ניתן להעברה. זכית. זכיתי מיני. חדש. תודה רבה. אגב, לא מרגישים את זה באף. דוקטור מגידו, תודה רבה. זה לא מרגיש ג'ל? זה לא מרגיש כלום. לא, את לא יכולה להרגיש. זה לא מרגיש כלום. קרוני.